הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קכ"ט קלמד, ואנחנו נמצאים בעמוד קכ"ח באות קלט. למדנו את הסדר של המוחין, שהסדר של המוחין מתבטא באות א', אבל סדר המוחין לא די בו, אלא כמובן שצריך גם להנהיג את העולם. ואנחנו רואים שהעולם, כפי המובא בספר בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכן הלאה, לא מתאר לנו בספר בראשית בהתחלה את המוחין. ואנחנו רואים שהעולם נברא בבית, מבחינת עולם חסד ייבנה, והוא לא נברא באות א'. דהיינו, המחשבה העליונה היא לא הבריאה, אלא יש את המחשבה העליונה, והעולם הוא רק בחינת הזון. אז יש עולם, יש את הגר, שזה המוחין, ויש את הזון, שזה העולם. והעולם בנוי באופן אחר מאשר המוחין, ויש לו תפקיד להביא את עצמו לאותה מוחין. אז לכן, אין מה להתבלבל בכך שמצד אחד, אנחנו לומדים על האות א' כאילו היא ראשית. מצד שני, למדנו שראשית חוכמה היא יראת השם, ועולם חסד ייבנה, והוא התחלה, אבל זה רק עולם, עולם זה רק וק. והמחשבה העליונה בנויה על דרך האלף, שהיא גם, אגב, האלף הזאת היא רק מצד האותיות. יש גם מחשבה מצד הספירות, שיש אחד בכלל לצמצום אלף, למדרגה הרבה יותר גבוהה. אבל אנחנו כרגע מדברים לא על מחשבת הבריאה, אלא על מחשבת תיקון העולם. מחשבת תיקון העולם הוא מחשבה של צמצום ב', ולכן הוא יתבטא בסוד א' עם האלכסון. אז נקרא את קלט, ממשיך להסביר לנו את עניין האלף, ולאחר מכן עובר לספר לנו קצת על אות הבית וג' הבחינות של אברהם, יצחק ויעקב. אות קלט, הזוהר הקדוש. ראשיתא דאלף, תמירו דרזה דמחשבה אלה. והוא, התפשטו, דאהור רקיע אלה, כולה סתים הם באהור רשע. בגינד אחד, נפיק א' מהעיר רקיע. ביטיוקנה דרזה דרשע דמחשבה נפקה. באהור אמצעית דאלף. שיט דרגין כלילן בי. רזה דקולו חיות תמירין אלאים דטליאן, מגו מחשבה. הסולם גוף למתת. הראש של האלף, דהיינו יוד עליונה שבה, שהיא היוד למעלה מהאלכסון, הוא סוד ההסתר של המחשבה העליונה. למה זה הסתר? כי אפשר להשיג את זה למעלה מפרסה. למעלה מהאלכסון לא ניתן להשיג לא את כתר, שהוא ריחנפין, ולא את החוכמה, שהיא בחינת הבבים. כלומר, שרומז על עליית המלכות למקום בינה. זה הבבים. המכונים מחשבה עליונה, שהוריד בינה ותפארת המלכות דה הבבים הלמטה ליסות. ולא נשאר באבבים, אלא בית הכלים, כתר וחוכמה לבד. ויש לזה יתרון מאוד גדול, כי לכאורה יש פה קצת קושי. מצד אחד אמר לנו שבמחשבה העליונה, היות והיא לא על פי צמצום בית, אז אני לא יכול להבין אותה, כי היא למעלה מהמסך. ואז היא שייכת לכאורה לצמצום א', ואני לא יכול להבין, אי אפשר לתפוס את המחשבה, כי אני יכול לתפוס מהפרסה ולמטה. מייסות וזון. וכתר ואבבים אי אפשר לתפוס. פתאום פה הוא אומר לי שהאבבימה יש להם איזשהו צמצום בית, ומורידים את האחב שלהם למטה ליסוד. תכף נראה בהמשך שכל מה שמדובר פה, מדובר על כך שיש בהם, אבל לא לצורך עצמם, אלא לצורך התחתון. דהיינו במקורם, הם עצמם שייכים לצמצום א'. אבל זה שהם הסכימו, או זה שזה נקרא נושא אבון, ומוכנים לקחת על עצמם להתקטן, בשביל להוריד את האחרפ לתחתון, כדי לתת לו אפשרות לעלות לעליון אחר כך. כי הרי כל הסדר של התיקון הוא לעלות את התחתון למחשבה העליונה. אבל באמת הוא לא יכול להשיג אותה. אבל אם העליון מוכן לרדת בשביל התחתון,
אז הוא יכול דרך הירידה הזאת לעלות את את התחתון. אגב, כך צריך לראות שזה גם בין בני אדם ככה. זה לא רק עניין של ירידה, זה גם עניין לבוא לקראת האדם השני. אם אני בא למקום שלו, אחר כך אני יכול איכשהו להסביר לו את מקומי. אבל אם אני לא בא למקום שלו, ואני נשאר רק במקום שלי, והוא נשאר רק במקום שלו, לא יהיה קשר. הקשר מתאפשר לא פעם, כיוון שאני יכול לבוא אל המקום של השני. אומר באופן, שהיהודי לעד א', יורה על אבא ואמא, בעת שאין בהם אלא כתר וחוכמה בלבד. דהיינו בעת ההסתר של המחשבה העליונה. והוא, באותה התפשטות של רקיע העליון, דהיינו התפשטות של עת הגדלות, שרקיע העליון מתפשט למקום המלכות, הוא מעלה בחזרה את הבינה ותום, עדיין הוא כולו סתום בראש האלף. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? בשביל מה ירד מאבא ואמא האחר, שאבא ואמא זה היוד של האלף, כי האלף אמרנו בנויה מאלף ויוד למעלה ויוד למטה, אז היוד למעלה היא בחינת החוכמה, בחינת אבא ואמא. הוא אומר, אבל היוד הזאת הורידה את האחר שלה למקום יסוד, לרקיע הזה, לאלכסון. והיא עצמה נשארה רגל גלתה ועיניים. אז הוא אומר, עדיין העליון כולו סתום בראש ההוד א', דהיינו ביוד עליונה שלה, בכדי שבעת שתצא צורת א' מאותו הרקיע, דהיינו מוכין דגדלות, תצא בצורת ראש המחשבה. קשה מאוד מה שכתוב כאן, מסביר לנו בעל הסולם, פירוש. כי יוד הילה עד א' רומזת על ערך אלפין ואבא ואמא כנל. ואומר שסוד היוד הזו רומזת על הקטנות שנעשה בערך אלפין ואבא ואמא. למה נעשתה הקטנות? מסיבת עליית המלכות שלא נשאר להם במדרגתם להקטר ואבא ואמא, לערך אלפין ואבא ואמא, רק אל הקטר וחוכמה בלבד. ובין הרתום של קטר, שהוא ערך אלפין, ירדו לאבא ואמא. וכן בינה ותום זה אבא ואמא ירדו ליסוד. יוצא שגם קטר ואבא ואמא, ערך אלפין ואבא ואמא יצאו בצמצום בית. ואומר אתם, למה הם יוצאים כך? שאחב של ערך אלפין יורד לאבא ואמא, ואחב של אבא ואמא יורדים ליסוד. ואומר אתם שערך אלפין ואבא ואמא עברנו למות קופקפתת, קיבלו לתוכם את הצמצום בית, והקטנות הנמשך ממנו. למה זה קרה? שהוא בכדי שתהיה אחר כך התפשטות הרקיע בית גדלות, בסוד צורת א', והאורות יצאו אז בדיוקנה דרזה דרשת שדה מחשבה. יש פה דבר נפלא מאוד. העולם לא בנוי על פי המחשבה העליונה. הוא בנוי באופן חלקי. הרי המחשבה העליונה היא שלמה. ואלף מבטא את המחשבה העליונה. ובתוך האלף, אם אני מסתכל, היוד העליונה היא המחשבה העליונה. אומר, אני רוצה שגם המחשבה התחתונה, לא המחשבה התחתונה, העולם, גם הוא יגיע לשלמות הזאת. הרי הבורא לא בורא את העולם כדי שלא יגיע לשלמות. ואם הוא בורא אותו כדי שיגיע לשלמות, אז הוא צריך לתת לו את האמצעי לכך. מצד אחד בורא אותו לא שלם, רק עם פוטנציאל להגיע לשלמות. ואז הוא מכין לו איזשהו קרקע, איזשהו אמצעי. מה האמצעי? שהעליון מוריד את האחב שלו לתחתון. ואז נהיה לו איזשהו סולם שדרכו יכול לעלות אל העליון, להתקלל במחשבה העליונה, ולסדר את עצמו על פי המחשבה העליונה, על פי תמונת הפאזל של שלמות מחשבת הבריאה. כי באופן טבעי הוא לא בנוי כך, על פי המחשבה העליונה. כי אם הוא היה בנוי כך, לא היה לו את הבחירה לבוא הוא עצמו למחשבה העליונה. כי מה אומרת המחשבה העליונה? שהיא המחשבה של צמצום א'? מה היא אומרת? אז המחשבה העליונה היא מחשבה של אהבה, היא מחשבה של צמצום א'. של מלכות אין סוף, זו מחשבה להיטיב לנבריו. מחשבה של צמצום א', מה? אני רוצה יתר דבקות. מחשבה של צמצום ב',
גורמת לכך שיש שם הבדל. והיא אומרת, התחתון לא יכול לתפוס בכלל מה זה אהבה. אבל אני אתן לו איזשהו מבוא למחשבה הזאת של אהבה, ויתן לו להתקלל במחשבה הזאת של אהבה, כדי שיעלה למחשבה העליונה הזאת שנקראת אהבה. אז יש לו משהו מהאהבה הזאת, אבל הוא צריך לסדר את עצמו על פי האהבה העליונה. זה באמת, זה כאילו, איך, אם ננסה לחשוב על זה ככה, זה רחבים גדולים של הבורא יתברך, שסידר לנו ככה. זה כל כך מתוכנן יפה, איך בעולמות העליונים, האחפ של העליון יורד לתחתון, כמו סוד וירד השם בענן, בהסתרה, כדי שהתחתון יהיה לו איזשהו אמצעי לעלות אליו חזרה, הוא כאילו זורק לו חבל למטה, ולא תתפוס בחבל, יש לך איך לעלות אליי, אבל אתה צריך לעלות. אם תתפוס את החבל, אל תשחק איתו עכשיו חבל, כמו בנות. אולי גם מלים שחקים, אני לא יודע. אלא, תחוז בחבל ותעלה למעלה. לא בחבלי שב. כלומר, אומר, שיתגלו האורות דרך אנפין הנקרא ראש של אבא ואמא, שם מחשבה. כי אלו בינה ותום דרך אנפין, שנפלו מסיבת הצמצום בית, ונתדבקו באבא ואמא, גורם לגילוי המוחין שלו. כי בית גדלות, כשמתפשט הרקיע למטה, והוא מעלה הבינה ותום שלו בחזרה לראשו, עולה עם הם גם אבא ואמא דבוקים בהם, אלו ראש דרך אנפין. וכן בינה ותפארת ומלכות של אבא ואמא, מעלים עם הם היסות, לראש ערך אנפין, ופה מתחיל הדיוק והיופי. ובינה ותום די יסות מעלים ממהם את הזון לראש ערך אנפין, למחשבה העליונה, ונמצאים כולם כולל הזון, כמובן רק נראה בהם שרק החיות העליונות, הם כולם שיוצאים בדיוק לה דרשע דמחשבה שהוא ערך אנפין, יוצאים בדיוק לפי הדמות של המחשבה העליונה, וכולם מאירים בהארת חוכמה על ידו. אבל מה היה קורה אם לא היו יוצאים ככה בצמצום בית? אבל אם לא היו ערך אנפין והבבים המקבלים לתוכם את המיעוד לצמצום בית, ולא היו מורידים את הבינה ותום שלהם ליסות, שהם לעצמם הרי לא צריכים את זה, הם עשו את זה בשביל התחתונים, אז לא היו שום מציאות שהתגלו מוכין דרך אנפין אל העולמות, ולא הייתה אהבה בעולם חס ושלום. משהו שירידתם של ערך אנפין ואבא ואמא את האחף שלהם בסדר צמצום בית לא הייתה בשבילם, אלא בשביל התחתונים, בסוד וירד השם בענן. הלאה, בקו האמצעי ההוא שבאלף כלולים בו שישה מדרגות. דהיינו, חגת נהי. אפשר לומר שהם חגת נהי שבבינה. כי הרי הקו האלכסוני הוא בחינת יסוד. ויסוד זה זד בבינה. זה מה שזון כלולים בבינה. אז זה חגת נהי. כי הם וג דברצוף הבינה מכונים יסוד. אז יסוד זה זד בבינה או וג דבינה? וק מצד התכונה וזאת מצד הספירות. נכון מאוד, יפה עדיאל, רב עדיאל. וק זה אומר חוסר שלמות. רוצה לומר שביסוד יש חוסר שלמות לעומת גר דבינה שיש בהם שלמות. זה נקרא וק וגר. מצד התכונה, תכונת גר דבינה זה חפץ חסד, וזאת דבינה זה מבחינת זית תחתונות כמו גוף, שמצד הספירות הם רק ג' ספירות או ד' ספירות, תנים, מצד הספירות הם לא זאת, אבל הם משמשים כגוף, לכן הם נקראים זאת. אז כשאתם רואים וק, הכוונה היא חוסר שלמות. כשרואים זאת, הכוונה היא שזה השם שלהם, זאת דבינה מצד התכונה. אז התכונה של זד בינה מראה על תכונה של גוף. תכונה של וק מראה על תכונה של חוסר שלמות. אז עוד פעם. בקו האמצעי שהוא ההוא שבא א', כלולים בו שישה מדרגות. דהיינו חגת נהי. כי הם וק דפרצוף הבינה, הם יכולים יסוד. מחשבה, רזה סוד של כל אלו חיות. צבירין אילאין שתלויות
מתוך זו המחשבה. אומר הרקיע הזה שבתוך האלף עושה את כל החיות הנסתרות העליונות התלויות תוך המחשבה. זה קצת קשה? למה הם חיות עליונות נסתרות? אומר, החיות עליונות נסתרות זה חגד זירנפין, ופה אתה מדבר איתי על יסוד, אומר נכון, אבל האחפ של יסוד שעלו חזרה למקומם, העלו את גלגלת ועיניים שם החגד זירנפין למקום יסוד, ואלה החיות העליונות. פירוש, אחר שביער יוד אילה דה א' שהיא אבבים האילאים, והקו שבאמצעו שהוא יסוד, מבארתה את יוד התחתונה של האלף, ואומר שהוא סוד החיות, דהיינו זון התלויים בהרקיע, כמו יוד התחתונה התלויה בקו האלכסוני של האלף. אלא שאומר שרק החיות הנסתרות העליונות תלויות תוך המחשבה, דהיינו והקו שהוא וק במחשבה. ומה עם החיות התחתונות? למדנו שיש את החיות העליונות, שור נשר אריה ואדם, למעלה מחזה. יש גם שור נשר ונוקבה למטה מחזה. אז הוא אומר שרק החיות העליונות, הנסתרות העליונות, תלויות תוך המחשבה, דהיינו בקו שהוא וק במחשבה. מי זה הקו הזה? שהוא וק במחשבה? פרצופיסות. שאין בחינת חגת, שם מחזה ולמעלה, דזון. אז מי זה החיות העליונות? חגת. ולהבדיל את החיות התחתונות הנגלות, שהן מבחינת נניב שמחזרו למטה דזון, הן אינן תלויות במחשבה. למה? מי זה המחשבה? הרקיע שבתוך האלף דיינו יסוד. הטעם, כבר נתבהר שאחוריים דה עליון, שבמקרה שלנו העליון זה יסוד, שהוא הרקיע, מלובשים רק בכלים דה פנים של התחתון עד החזה, ולא כלל בכלים דה אחורן של התחתון שהם יחזהו למטה. ולפיכך חיות עליונות שהם כלים דה פנים דה זון דבוקות ותלויות בבינה ותום דה רקיע דה יסוד שהוא רק דה מחשבה, אבל חיות הנגלות שהם יחזהו למטה מעולם לא נתחברו עמהם, כי הם אחוריים של התחתון. והנה נתבהר איך צורת האלף כוללת כל המדרגות כולם. שיות עליונה מסכם היא אבא ואמא וערך אנפין, דהיינו קוצו של יודו ערך אנפין, ואבא ואמא הם היוד. הרקיע שבאמצעה הוא יסוד, שבו דבוקה ותלויה היוד התחתונה שהיא זון. ובזה מראה לנו את דרך המחשבה העליונה. הוא לא מבאר את זה פה לגמרי, אבל צריך להבין מה קרה פה. מדוע הוא לוקח את האלף הזאת והופך אותה לראש ולמוחין? הרי למדנו שהעולם נברא בבית, וכשהאלף בא אליו או לא בא אליו אלא עבדה בצד, והוא קרא לו ושאל אותה למה האלף לא נכנס, תאמר מה אני אכנס? אתה כבר נתת את העולם לבית. אבל למה העולם חסד ייבנה? האם חסד זה שלמות? התשובה היא לא, זה שלמות זמנית. עולם חסד ייבנה, הוא נבנה על פי האמונות של בחינת החסד העליון, של החיות העליונות, שמשפיעות לחיות התחתונות, והעולם נוצר בבק. והמחשבה העליונה היא האלף, והעולם נברא בבק. ואתה רוצה לתאר לנו את בחינת הבק הזאת שהעולם נברא בבית, ואנחנו חייבים להבדיל. כאשר אנחנו בונים משהו, אנחנו משאירים לו מקום לבוא מצידו לשלמות. והאלף היא הצורה שאלה צריך להגיע לשלמות הזאת. שלמות של מחשבה של צמצום בית, שהיא בעיקר יראה או יראה שבאהבה. או אהבה שבאהירה, מקסימום. אהבה ממש זה בצמצום א'. וכאשר אנחנו נעלה לאהבה, לצמצום א', אז זה כבר אחרי ביטול של צמצום בית, ואז נצטרך להביא את עצמנו למחשבה העליונה, שהיא מחשבה של צמצום א', שהיא מחשבת האהבה השלמה, שמתבטאת במושג יתר דבקות. אבל אני אצטרך להביא את הנברא או את הרצון למקום הזה. הרצון לא נברא בזה. הרצון נברא בחוסר שלמות. כי אם הבריאה הייתה בשלמות, כמו המחשבה, אז היא הייתה המחשבה עצמה. זה מה שמבדיל אותה מהמחשבה. עוד קופן.
חד נהירו דנאיר והתגניז. דה נהירו דעות בית דבראשית. חום היום, דה ואברהם יתיב פתח האוהל, דהי פיתחה מתת הלילה. וחום היום נהיר על ההוא פיתחה ונהרה מתאמן. עוד קוף בהם, הסולם. אור אחד שהאיר ונגנז, זהו האור של אות הבית דבראשית. פירוש, אחר שביאר ראש באמצע וסוף לצורת האלף, שהראש זה כנגד כתר ואבא ואמא, הרחנפין ואבא ואמא, והרקיע שזה יסוד, וזון שזה היוד התחתונה, וביאר שסוף א' דיינו היוד התחתונה התלויה בה, הוא סוד חיות תמירין אילאין, שהם ג' הספירות חגת שמחזרו למעלה דזון, ואמר שרק הם, מכיוון שהחב של היסוד ירד אליהם, ואותם הם החיות התמירות שמקבלות המחשבה העליונה. חוזרת הלבר בפרטות עניין ג' חיות תמירין הללו, ומכנה אותם ג' להורים. אז את מי הוא בא לתאר לנו עכשיו? את החיות התמירות. יש להבין שהזון של המחשבה העליונה הוא הבסיס לקיום הזון שמחוץ למחשבה. היסוד האמוני שעליו נבנה התחתון תלוי בחיות התמירין הללו, שהחיות התמירין הללו יש להם קשר למחשבה העליונה. מה הקשר? של אברהם, יצחק ויעקב, שהם יסודות האמונה של היהודי, שהם החיות העליונות כנגד חסד גבורה ותפארת, שהם דבוקות לעולם העליון. שואל אביאל, יוצא מדברי הרב כי המחשבה היא בהכרה שיש לאדם את היכולת לחבור אליה. בשונה ממה שחושבים אצל הגויים, כי המחשבה עצמותה היא בהכרה. אני לא יודע מאיזה דברים השגת. זה נכון מה שאתה אומר, אבי, אבל אני לא יודע מאיזה דברים השגת את זה. אבל אם היינו מחלקים את מה שאתה אומר לצמצום א' וצמצום ב', אז היה אפשר לסדר קצת את הדברים שאתה אומר. אבל בהחלט זה דברים נכונים. כן, לזה הכוונה. והמחשבה של הגויים, שהמחשבה עצמותה היא בהכרה, היא מחשבה לא נכונה. אז אומר, חוזר אתה לבאר בפרטות את עניין ג' חיות מירין הללו, ומכנה אותם ג' נהורין. אשר נהיר אחד, אור אחד, הוא חסד. והוא קו ימין, ומידת אברהם. האמונה הראשונית של חסד, שבא מצד אברהם, מצד האמונה העליונה, שהאמונה שיש דבר מופשט למעלה מכל תפיסה חלוקית, שהיא האמונה בבורא עולם, היא בחינת החסד וקו ימין ואברהם. נהירות עניין, האור השני, הוא גבורה וקו שמאל ומידת יצחק. ונהירות ליטאה, הוא תפארת וקו אמצעי ומידת יעקב. זה אומר באופן כללי, היום אנחנו לומדים רק את מידת החסד, אז בקו ימין שהוא אברהם, בשורים הבאים נלמד את מידת יצחק ומידת יעקב. אז לאחר שאמרנו שגימל החיות התמירין הללו, שהם בנויים על סוד המחשבה העליונה, שמהם צריכים לברוא את העולם, הם גימל האורות הללו, שהם חסד גבורה תפארת כנגד אברהם, יצחק ויעקב, ימין, שמאל ואמצע. כבר ידעת שאלו גימל הקווים, זה זעיר אנפין, נמשכים לו מגימל הנקודות, חולם, שורוק וחריק. כי אין מוכין יוצאים בהבינה זולת בסדר ג' נקודות הללו, שבסדר של צמצום ב' המוכין יוצאים בסדר של ימין שמאל באמצע. כאן נזכר לאל שאומר בסולם דפנו ב' עוד למד ח', עברנו לעמוד קוף למד, כשמתחילה בעת יציאת הבינה שוב סוד ישות מהראש דעריך מכוח עליית המלכות למקומה, התקנה הבינה בסוד נקודה בהיכלה,
שפירושו מוכין דחסדים בחוסר גר. מה זה מוכין דחסדים בחוסר גר? זאת אומרת שבחסדים עצמם, חסדים של גר דבינה זה חסדים של שלמות, אבל יש גם חסדים מצד אבק. החסדים בזירנפין הם חסדים של חוסר שלמות, וחסדים של גר דבינה הם חסדים של שלמות. לכן גר דבינה שייכת לראש, ומידת החסד למשל של אברהם לא שייכת לראש, שייכת לגוף. וכל מה שאנחנו לומדים בזירנפין שיצאו לבחינת חגת נהי, זה מפאת ששמות של חסדים של וק. זה כמו שנאמר שזה נפש וארד החסד ולא גרד חסדים. אז אומר מוכרית החסדים בחוסר גר, מטעם שהנקודה שימלכות עלתה להיכל דרך האנפין שהיא בינה, וירדו מסיבתה בינה ותום דהיכל לאזון שמתחתיו, ולא נשאר בהיכל זולת האורות דנפש רוח והכלים דקטר חוכמה. כי עשתה הפסק אותה מלכות שעלתה, כמו שמלכות עלתה לנקבי עיניים. ועל כן מכונה האור הזה של הנקודה בהיכלה. שמכונה אור הזה נקודה בהיכלה, והוא סוד הנקודה שבתוך בית דבראשית, אשר הבית הוא סוד הבינה הנקראת היכל. מדוע בינה נקראת היכל? היכל זה מלכות. למדנו בחלק ג' את המושג שאנגלה, שורש נשמה גוף לבוש. היכל, היכל זה כנגד מלכות. אז במאמר ההיכלות מסביר את זה בעל הסולם ואומר שבאמת ההיכלות הן שייכות למלכות, אלא שמלכות שעלתה לבינה יצרה גם בבינה היכלות, ויש את ההיכלות בבינה ובמלכות. אז גם לבינה הוא קורא פה היכל, אבל מטעם שיש צמצום בית ומלכות עלתה לבינה, כי באמת המושג היכל שייך למלכות. אז הוא אומר שהיא המלכות עלתה להיכל דרך הנבין שהיא בינה, וירדו מסיבתה בינה בתום דהיכל לעזון שמתחתיו לאבא ואמא, ולא נשאר בהיכל זולת האורות לנפש רוח בהכלים דקטר וחוכמה. וכל זה כמו שאמרנו באות הקודמת לצורך התחתון, ועל כן מכונה האור הזה נקודה בהיכלה, והוא סוד הנקודה שבתוך בית דבראשית, אשר הבית הוא סוד הבינה הנקראת היכל, והנקודה שבתוכה הוא סוד המלכות שעלתה אליה. ונקודה זו הוא סוד נקודת החולם שממעל לאותיות, שהייתה במקורה נקודת החולם שממעל לאותיות, שזה מראה על מצב הקטנות של חסדים מחוסים. אבל יותר זה מבחינת מסתפק במועט. וזהו אמרו כאן, אור הראשון הוא האור שהאיר ואחר כך נגנז. מי זה האור הזה? דיינו הבינה דרך חנפין, שמתחילה הייתה בגר דרוש דרך חנפין במצב של צמצום א'. כשהיה מצב של צמצום א', אז הייתה בגר דרוש והעירה, שבה עלתה הנקודה בהיכלה. שהיא המלכות, ומכוח זה יצא הבינה מגר דרוש הריחנפין, ונגנז האור דגר דבינה, ונשארת בווק חסר גר. הרי שמתחילה העיר אור הבינה בשלמות, ואחר כך נגנז. וזה שהוא נגנז, מרומז באות ב' עם הנקודה בפנים, ב' דבראשית. דיינו נקודה בהיכלה. אז הנקודה הזאת מראה דווקא על מיעוט, הדגש הזה. ונקודה זו שעלתה להיכל, שההיכל נתמעט על ידה לבחינת וק, נבחנת לבחינת חמימות ודינים. ועלה הרומז הכתוב כחום היום. אצל מי זה נאמר כחום היום? ועלה הרומז הכתוב כחום היום שנאמר באברהם. חום היום דאבה
אברהם יושב בפתח האוהל, שהנקודה הנ"ל מכונה חום היום, וכן הוא מכונה פתח האוהל. אוהל זה ליבו של האדם. פתח ליבו של האדם, כאשר מתעורר איזשהו רצון והשתוקקות באדם, זה נקרא פתח האוהל. ולכן הוא נקרא כחום היום, שעומד שם ויוצר בו שאיפה למוחין הגדולים. זה כחום היום. ואומר עליה כתוב שאברהם היה יושב פתח האוהל כחום היום. כי הנקודה שמלכות שעלתה להיכל, בינה, היא פתח ממטה למעלה, שעל ידה עולים התחתונים, שהם זון של למטה. כי הנקודה הזאת שנמצאת שם, שיוצרת צמצום ב', היא מאפשרת שהתחתונים יעלו למעלה. אלמלא צמצום ב', צמצום ב', כמו שאמרנו, מאפשר לתחתונים לעלות למחשבה העליונה. עכשיו צריך להבין את הרעיון שיש מחשבה עליונה שהיא קיימת. זה כמו האמת המוחלטת. ויש לנו תפקיד לעלות אליה. אלמלא היה צמצום ב' והייתה ירידה של החבד העליון למקום התחתון, לא היה לנו מבוא לבוא למקום העליון. וזה נקרא כחום היום, פתח האוהל. להבינה שלמעלה, דהיינו ב' שנקודה חוזרת למקומה, ובינה ותום, שנפלו למקום זון, חוזרים לבינה, הנה אז גם הזון, הדבוקים בהם, עולים ממים לבינה. הרי שנקודה זו הוא פתח ממטה למעלה. שאלו שלמטה עולים דרך בה למעלה. דיינו זה שמלרות אתה לבינה ועשתה הפסק בין גלגלת הבינה והחפ. זה כמו רקיע פרטי שבכל מקום ומקום שמאפשר לעלות מלמטה למעלה. וחום היום, שהוא סוד הדינים וסוד המסך שנתקן בנקודה, לדחות את האור העליון ממנה, מהירה באותו הפתח, שהיא הנקודה ממטה למעלה. ומה זה עוזר לי שהיא מהירה רק ממטה למעלה? אין בזה קבלה בפועל. אומר אחר כך מהירה גם למטה. שם מהירה גם כן למטה. זה אני בסוד זיווג דעקה עם אור העליון. שמעלה אור חוזר, הוא ממשיכה אור ישר, והוא עושה עוד נקודת החולם. ונבחנת לאור החסד ולקרב ימין ולמידת אברהם. ומכאן פני אריה שבחיות העליונות, חיות מרין אילאין, שמחזרו למעלה, כמו שמבארו פני אריה אל הימין. יוצא עם כך, שפני האריה שמאירים לימין, הם נובעים מהמחשבה העליונה, מהקשר למחשבה העליונה, מתוך זה שהם קשורים לאחפ, זה זון, לאחב דה יסוד. ואחב דה יסוד, היסוד קשור למחשבה העליונה של אבא ואמא, ואבא ואמא קשורים לאריך הנפין. יוצא שהמחשבה העליונה מונחת באריך הנפין. היא יכולה להיות מושפעת דרך צמצום ב' עד החיות העליונות. מה זה עוזר לנו? הרי החיות העליונות לא הם אלה שנותנים את ההערה לכל נשמות הצדיקים. אבל נראה בהמשך איך יש להם קשר גם לחיות התחתונות, ומשפיעים דרך החיות התחתונות את הערת החוכמה להולדת כל הנשמות צדיקים, כדי להעיר להם את ההערה הראויה על פי מחשבה העליונה. יוצא שכל התורה שנמנתה על פי הזון הללו של החיות העליונות מצד האמונה שבתורה, ומצד המדע שבתורה, מצד החיות התחתונות, כל אלה בנויים על המחשבה העליונה המוחלטת על פי מחשבת הבריאה. שבהתחלה היא מחשבה של אהבה שבהירה, ואחר כך היא מחשבה של אהבה שלמה. ואם אנחנו מוכנים להביא את עצמנו למחשבה הזאת, שהיא מתחילה במחשבה אמונית, אז אנחנו יכולים להביא את העולם הנפסד לעולם שלם. אבל צריכים לקבל את זה. אי אפשר בגאווה גדולה להביא את זה אלינו. לא באנו לקחת את העולם הרוחני, האמיתי, השלם, ולהביא אלינו. אלא משהו יורד אלינו ומדבר איתנו בלשוננו, שתורה מדברת בלשון בני אדם, זה כדי לתת לנו מבוא לעלות אליה. זה לא כדי שנשתמש בה במקומנו. לא לומדים תורה כדי להשתמש בה בעולם הזה, אלא משתמשים בעולם הזה ורואים את הקשר בין התורה לבין העולם הזה, כדי לעלות דרך הקשר הזה לעולמות עליונים ולמחשבות פנימיות שהן מעבר לזמן ומקום. כי רק שם נמצאת המחשבה העליונה. לצורך מה?
משמש צמצום ב', והקטנות הנמשך ממנו בריחנפין ואבא ואמא ויסות. שאלה שנייה, איזה חיות מבטאת היוד התחתונה שבאלף ומדוע? שאלה שלישית, אלו גימל אורות בחינות ואבות מייצגים החיות העילאים, חיות התמירין העילאים. שאלה רביעית, מהו כחום היום פתח האוהל? עד כאן היום, תודה רבה.